מערכת המין הזכרית. איברי הרבייה של הגבר כוללים זוג אשכים, היא בלוטת יותרת האשך, זוג צינורות זרע, בלוטת זרע, בלוטה ארמונית, שופחה. הנה לפניכם, שוב, זוג אשכים, בלוטת יותרת האשך, צינורות, שני איברים, בלוטת נוזל הזרע, הארמונית והשופחה. יותרת האשך, לאחר שתאי הזרע נוצרו באשכים, הם עוברים מיותרת האשך. יש לה מבנה של צינור ארוך ומפותל, שאפשר לראות אותו כאן בבירור. כאן תאי הזרע מסיימים את הבשלתם, והם נאגרים עד שהם עוזבים את הגוף. צינור הזרע, צינור שמסומן כאן, אפשר לראות אותו גם בצד השני. כאשר השרירים של איבר הרבייה של הזכר מתכווצים, צינורות הזרע מוליכים את תאי הזרע בדרכם מן האשכים אל עבר האמה. נוציא מכאן. בלוטת נוזל הזרע והאמונית מפרישות חומרים. אלו מתערבבים בתאי הזרע ומשפיעים על תנועת תאי הזרע. בו כן הם משפיעים על השרירים של איבר הרבייה. בין החומרים האלו סוכר, המשמש כמקור אנרגיה לתאי הזרע. כך הסביבה המתאימה נוצרת ומסייעת לתנועת הזרע מגוף הזכר החוצה אל תוך גוף הנקבה. צינור השופחה מוליך את תאי הזרע אל מחוץ לגוף, והוא משמש להפרשת שתן, שהוא חומר סטרילי, ובעת הפליטה של תאי הזרע, שיר מיוחד סוגר את שלפוחית השתן בזמן הפרשת נוזל הזרע, הוא מונע הפרשת השתן, ורק תאי הזרע עם הנוזלים השונים עוברים הלאה אל גוף הנקבה. בהדמיה נוכל לראות את האשכים שבו מיוצרים תאי הזרע, היותרת שתפקידה להמשיך את הבשלתם, הצינור מוביל זרע, בלוטת יוצר נוזל הזרע, והארמונית שמכשירים את הנוזל שיוכל לצאת החוצה עם קיבוץ השרירים עבר גוף האישה.